שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי לשבוע שבין ה-24 ל-31 באוקטובר 2020. שבוע מאוד מיוחד בשמיים, קצת יוצאים מכל האנרגיות הנמוכות והמתוחות והמתוסכלות, והרבה יותר יכולים לקבל את החדש. סוף השבוע הזה, אורנוס, שהוא כוכב החידושים וכוכב השינויים, הכוכב שאחראי על העידן הזה שכולנו נכנסות ונכנסים אליו, יהיה בעצם בנקודה הכי קרובה אליו, אל כדור הארץ. בזמן הזה השינויים מעצימים ומאיצים. מצד אחד אין מה לצפות ליציבות, מצד שני אפשר להריח את החדש כבר, יש התרגשות באוויר, דברים מתקדמים קדימה הרבה יותר מהר. והחודש הקרוב יכול ממש להחזיק את האנרגיות האלו עם הקרבה של אורנוס פיזיקלית אלינו בשמיים. בוא נדבר קצת, אני רק רוצה להוסיף שסוף השבוע הזה, ה-31 לחודש, הוא זמן מצוין לעשות טקסים שבהם אני בעצם מקדשת ומקבלת את החדש, מתפללת שאני אקבל אותו בצורה הנכונה, החיובית, הבונה, שיהיה לי קל עם השינויים, ובאיזשהו מקום גם להיפרד מהישן ולקבל את החדש בזרועות פתוחות, בלי רטינה ובלי כאב לב ובלי כעסים. אז זה זמן מצוין כדי לעשות את זה ולהביא באמת את החדש בתוך החיים שלנו בצורה יותר הרמונית, אפשר לומר. ואם בהרמוניה עסקינן, יום שבת ה-24, ונוס תעמוד במשולש של שבתאי, אנחנו יכולים לצפות לטיפה יותר יציבות בכל מה שקשור למערכות יחסים, בכל מה שקשור להכנסה, לקריירה, בשבועיים הקרובים, שבוע וחצי בוא נאמר. השמש בצמידות למרקורי, מה שנקרא מצב של קזימי, כפי שכינו העתיקים. מרקורי נמצא בלב ליבה של השמש ביום ראשון, עוד זמן מצוין לעשות בו טקסים ולדמיין ולחשוב ולחזות איך היינו רוצים ששלושת החודשים הבאים שלנו ייראו. זה זמן של נטיעה של רעיונות חדשים, זה זמן של הנצה של פרויקטים חדשים, של מחשבות חדשות, של דרכי תקשורת חדשות. יום שני ה-26 נראה לא רע בשמיים, יום עם הרבה אנרגיות נעימות וכלילות יותר, עם הרבה יכולת לתקשר, תקשורת שהיא בעלת ערך עבורנו. יום שלישי גם לא נראה רע בכלל בשמיים, אממה הוא טיפה יותר אינטנסיבי כבר, וגם השמש מתחילה 150 לחירון למשך כמה ימים, בעצם עד הירח המלא. וכשהשמש ב-150 לחירון, זה זמן שכולנו נפרדים מדברים שהיו חלק מהעתיד, חלק מהעבר שלנו, אבל הם כבר לא חלק מיטיב מהעתיד שלנו. אנחנו מנפים, מזקקים, נשארים עם פחות, אבל פחות שהוא נכון ובריא לנו יותר. ואלה ימים רגישים. ביום אבי ה-28 לחודש, מרקורי וונוס ביחד עוברות אל מזל מאזניים, וכשהם נמצאים יחד במזל מאזניים, כל התקשורת הזוגית שלנו משתפרת, היכולת שלנו לחוות דברים מנקודת מבטם של אחרים כדי להגיע לאיזושהי נקודה יותר מאוזנת באמצע. בכלל השאיפה שלנו לאיזון, לצדק, לשלום, גוברת לשיתופי פעולה. עם זאת, אנחנו יכולים לנוע בין קיצוניויות, גם במילים שלנו וגם במעשים שלנו. יכולים לראות איך גם הקיצוני הזה צודק וגם הקיצונית ההיא צודקת בו בזמן. אז לא להיות כאלה, פשוט לראות את התמונה ההוליסטית. גם בדברים שלנו, זה זמן טוב לעשות את זה. יום חמישי ושישי נראים הרבה יותר אינטנסיביים ו
אולי אפילו מתסכלים בשמיים, צריך ממש להיזהר מלא להתפרץ מצד אחד, לא לשפוט יותר מדי מצד שני, לא להיות קשים או אובססיבי מדי. זה זמן שבו התקשורת יכולה קצת להתלהט. ותזכרו שגם ככל שאנחנו מתקרבות אל הירח המלא ביום שבת, ירח מלא בשור, במעלה השמינית של שור בצמוד לאורנוס, סליחה, בצמוד לאורנוס, כן, אותו כוכב של שינויים שדיברנו עליו, ככל שאנחנו מתקרבות אל היום הזה, האנרגיות עולות. יהיו פה אנרגיות תזזיתיות כמעט לקראת סוף השבוע, אנרגיות שהן מאוד טובות למסיבות אם היו, או לבילויים אם היו, אבל אין לנו. אז תנסו ככה לעשות כיף ולהפעיל את עצמכם ולעשות דברים חדשים לאורך הסוף שבוע. והאנרגיות האלה הן אינטנסיביות בחמישי ובשישי. ביום שבת, שזה כבר הירח המלא, יכול להיות איזשהו קטרזיס אנרגטי כזה, זה הזמן שבו אני באמת מאחלת לכם לעשות איזשהו טקס, לקבל את החדש, להכיל אותו בחיים שלי בצורה חיובית, כפי שאמרתי, לברך אותו על בואו, ולצאת לדרך חדשה. זה ירח שהוא גם טוב לכספים ולהנאה ולסיפוקים גשמיים. לזכור שמעטפת הבשר הזאת שעוטפת אותנו עם חמש אצבעותיה החושיות, כפפת הבשר הזאת, היא גם צריכה סיפוק וערך. והירח המלא בשור הוא זמן מצוין להעריך את זה שאנחנו חיות וחיים פה על פני האדמה במימד הזה עם חמשת החושים שלנו ולחגוג את זה. אז אני מקווה שכולנו נזכור את זה. כמובן שמי שצריכה ייעוצים ורוצה להיפגש איתי דרך הזום, כמובן שמי שרוצה להירשם לקבוצות גם מתחילים וגם מתקדמים או שיעורים פרטיים שהם עדיין כולם ב-25% הנחת קורונה, חברות וחברים, ליצור איתי קשר, כל הפרטים בסיום הסרטון. תודה לכם שאתם מפיצים את זה, תודה לכם שאתם שומעים את זה, תודה לכם שאתם אתם, שכולנו נחיה הרבה ונשגשג.